سلام عليكم الحباب سلام عليكم. אפשר להוביל לשינוי סביבתי דרך בתי הספר, ודרך הוא באמצעות הילדים נוכל להשפיע יותר על מעגלי השותפים לעשייה סביבתית בקרב קהילת בית הספר, בכלל גם ברמה יישובית. כל הפרויקטים הקיימים בבית הספר הם במטרה למנף ולקדם את שיתוף פעולה בין הקהילה לבין הבית הספר. קיבלנו הדרכה פעם בשבוע ולמדנו איך לעשות ערוגות, איך להכין את האדמה, לשתול. סלאם עליכום אלחבאב, סלאם עליכום. אני תקווה שגם הרשויות המקומיות ייקחו אחריות ויהיו שותפים לשינוי הירוק המתרחש במשולש הדרומי. אנחנו ממחזירים כל מיני דברים מזרוקים כמו קרטונים, בקבוקים, לדברים שאפשר לנצל אותם בבית הספר. מטרת קבוצת הקיימות שלנו היא לשמור על קיון בית ספרנו ושינוי במבנה ההבנה אצל התלמידים וההורים והקהילה ולשמור על משאבי טבע. אנחנו אוהבים מה שאנחנו עושים, שאנחנו שומרים על הטבע ושומרים על אור החיים הבריא.